שלום, שמי ליאור, ואני רוצה ללמד אתכם היום כיצד להכין שאלון בעזרת גוגל פורמס. מדובר בכלי מאוד יעיל ומאוד קל להכנה, אז אנחנו נלמד איך לעשות אותו. אנחנו נכין שאלון לדוגמה. אוקיי, אז לפני שמתחילים, הכי חשוב, וזה התנאי הראשון, שתהיו מחוברים עם חשבון הגוגל שלכם, עם חשבון הג'ימייל שלכם, שכאן יופיע השם שלכם, כי בלעדי זה לא תוכלו להכין את השאלון. אז מה שאתם צריכים לעשות זה פשוט מאוד להיכנס לעמוד של גוגל ולרשום גוגל פורמס. אצלי זה כבר קופץ, כי כבר חיפשתי את זה בעבר. אז זה מה שאתם אמורים לרשום, גוגל פורמס, F-O-R-M-S. וברגע שנכנסתם לזה, תכנסו לתוצאה הראשונה שהיא לא מודעה, גוגל פורמס. אוקיי, גוגל העלו כלי חדש ממש בינואר 2016, אז אנחנו נלמד כבר לעשות את הכלי באמצעות המנוע החדש שהם בנו, הכלים החדשים שהם בנו. הגענו לעמוד הזה, הוא נותן לנו כאן אפשרויות כדי ליצור דוקס או קובץ שיטס כמו אקסל, סלייד למצגות ופורם, שזה שאלון, מה שאנחנו הולכים לעשות. אז פשוט לחצים כאן על מעבר לגוגל פורמס. זה מה שנפתח לנו. יש כאן תפסים קודמים שאני הכנתי בעבר, ואנחנו נלחץ כאן על פלוס בצד שמאל למטה, שכתוב צור טופס חדש. אוקיי, זה מה שנפתח לנו. זה הטופס שנפתח לנו, טופס ריק. אז קודם כל ללא כותרת, אנחנו נכניס כותרת, נעשה איזשהו שאלון בדיקה, נקרא לו שאלון לילדי כיתה ב'. אוקיי, זה הכותרת שלנו. אפשר כאן להכניס תיאור. שלום ילדים, אנא ענו על השאלון. אוקיי, ועכשיו אנחנו עוברים אל השאלות למעשה. אז קודם כל אנחנו נשאל כאן שאלות וניקח כאן גם כל מיני אפשרויות כדי להראות. אז השאלה הראשונה שאנחנו נשאל תהיה שאלה, מה אתה אוהב לעשות לאחר הלימודים? וכאן בבחירות אנחנו ניתן בחירה, במקרה הזה תיבת סימון. ובואו נראה מה היו האפשרויות שנבחר. נרשום לצפות טלוויזיה ונוסיף אופציה נוספת. אפשרות 2, לשחק במחשב. אופציה נוספת, לקרוא. ואופציה רביעית, לאכול. כאן יש לנו אפשרות לבחור אם אנחנו מעוניינים שהשאלה תהיה שאלת רשות או שאלת חובה. אנחנו נסמן שהשאלה הזו תהיה שאלת חובה, ואחרי שסיימנו כאן שדה חובה, אנחנו לוחצים כאן על הוסף שאלה. אוקיי, השאלה השנייה שאנחנו נשאל תהיה שאלה שבה ניתן בחירה אחרת, וכאן אנחנו נשאל מה מקצוע הלימודים הכי מועדף עליך, והפעם ניתן בחירה יחידה, ונכתוב בתשובות עברית, חשבון, מדעים, וכמובן חינוך גופני. גם את השאלה הזו אנחנו נחליט שאנחנו עושים שאלת חובה. וברגע שסיימנו את השאלה הזו, כאן הפעם בחרנו בחירה בכפתור, תכף נראה איך זה נראה. אנחנו נעשה אוסף שאלה, ואת השאלה השלישית אנחנו נשאל הפעם, איזה יום בשבוע אתה הכי אוהב? וכאן הפעם הבחירה שאנחנו ניתן תהיה מתוך רשימה נפתחת. כן, אז היום שאנחנו אוהבים זה ראשון,
שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי ושבת. זהו, ועכשיו נוסיף שאלה נוספת, והשאלה הפעם שנוסיף, אנחנו נרצה שזה יהיה טקסט, תשובה קצרה. אז השאלה שלנו תהיה, אנא רשום את שמך, וכאן תהיה טקסט של תשובה קצרה. גם את זה נעשה שאלת חובה. זהו, למעשה סיימנו את הטופס. כאן נתקן, אנא רשום את שמך. זהו, למעשה כאן סיימנו את הטופס, וכעת כל מה יש לנו כאן כמה אפשרויות כאן לשחק עם הצבעים, עם העיצובים. אפשר במקום סגול לבחור כל צבע אחר שאנחנו רוצים. אנחנו נבחר את הכחול. טופס ללא כותרת, אנחנו לוקח את הכותרת מכאן, שלנו כיתה י"ב. יש לנו כאן את התצוגה המקדימה כדי לראות איך זה נראה. אם נלחץ, אז הנה, כך נראה את התצוגה המקדימה. כך הם יבחרו כאן את האופציות שהם רוצים לבחור, שזו בחירה מרובה, וכאן הם יצטרכו לבחור רק בחירה אחת. תכף נראה איך זה קורה הלכה למעשה. נסגור רגע את החלון הזה. הגדרות נוספות, אנחנו יכולים כאן להוסיף סרגל או להציג סיכום של כל התשובות. זה פחות רלוונטי לנו כרגע. וברגע שסיימנו את כל הטופס, אגב, יש כאן גם אפשרות כאן בסרגל, כאן להוסיף תמונה וסרטון, או להוסיף קטע נוסף. ואנחנו הולכים כרגע על טופס ריק, טופס פשוט. ברגע שסיימנו את כל השאלות שאנחנו רוצים, ואפשר לשאול אין סוף שאלות, פשוט ללחוץ כאן על שלח. וברגע שאנחנו נלחץ כאן על שלח, אז הוא נותן לנו כאן אפשרות לשלוח את זה באמצעות המייל, או פשוט להעתיק את כתובת הקישור. אנחנו נבחר כתובת מקוצרת, נעתיק, נעשה קופי לכתובת המקוצרת, נדביק אותה רגע בנוטפד כדי שיהיה לנו אותה, וזהו, למעשה סיימנו את הטופס. זה השלב הראשון שלנו, שאנחנו למעשה סיימנו לבנות את הטופס, וכעת נלך לשלב השני ונראה מה אנחנו עושים איתו. אנחנו נסגור את כל החלונות ונחזור אל גוגל. אוקיי, אז אחרי שסיימנו, אז אנחנו עכשיו נלך אל הלינק ששמרנו, וזה יהיה הלינק שאנחנו כמובן נשלח לכל תלמידי הכיתה. נעשה לו העתק, ונדביק את הלינק כאן בשורת הכתובת. וכל מי שיכנס ללינק למעשה יגיע אל השאלון שלנו, שאלון לילדי כיתה ב'. שלום ילדים, אנא ענו על השאלון. אז קודם כל מה שיש כאן כוכבית, אז זה דרוש, זאת אומרת שזו שאלת חובה. למעשה בחרנו 3 שאלות חובה ושאלה אחת שהיא שאלת רשות. אז כאן באפשרות הראשונה, מה אתה אוהב לעשות לאחר הלימודים? הבחירה כאן היא מרובה. אפשר לבחור גם לצפות במחשב, גם לצפות בטלוויזיה וגם לשחק במחשב. מה מקצוע מועדף עליך? כאן האפשרות היא רק אפשרות אחת. או שאני בוחר חינוך גופני, או שאני בוחר מדעים, או חשבון, או עברית. אני בוחר חינוך גופני. כאן זו לא שאלת חובה, ואנחנו נבחר איזה יום בשבוע אתה הכי אוהב. אז הנה יש לנו כאן, ברגע שנפתח את זה, אז את כל ימי השבוע שהכנסנו, ואני כמובן אוהב את יום שישי שבת. אני נבחר את יום שישי, היום האהוב עליי. ואנא רשום את שמך, אז שמי ליאור וייץ. וברגע שסיימתי, אני לוחץ כאן על שלח. זהו, תגובתך נרשמה. כמובן אני יכול לסגור את החלון או לחזור חזרה לגוגל, ובואו נמלא את השאלון הזה שוב על ידי אותו לינק. הפעם אנחנו נבחר מה אתה אוהב לעשות אחרי הלימודים. שימו לב אגב, אם אני בוחר משהו ואני מוחק את התשובה הזו, ניתן לי כאן הערה, זוהי שאלת חובה. אז הפעם אנחנו נבחר לאכול,
מקצוע לימודים המועדף עליך, הפעם אני אבחר עברית, יום בשבוע אני אבחר הפעם ראשון, ושמי, נקרא לעצמי, פעם שלומי כהן, ולוחץ על שלח. זהו, עכשיו מילאנו את הטופס פעמיים, אז בואו נחזור לגוגל, וכעת על מנת שנצפה בתשובות ביוזר שפתחנו את השאלון הזה, אנחנו נכנסים כאן לדרייב. אז הנה, אנחנו נכנסים כאן לדרייב, וכאן למטה אנחנו נראה משהו שיש לנו, יש כאן שאלונים נוספים שבניתי, אבל הנה מה השאלון שאני בניתי, שאלון לילדי כיתה ב'. ברגע שנלחץ עליו, נגיע אל השאלון עצמו, כיוון שאנחנו אדמין, אז יהיה לנו אפשרות לערוך אותו, להוסיף שאלות. אגב, אפשר גם לשנות את הסדר של השאלות אם רוצים, פשוט לגרור את השאלה הזו למעלה או למטה. אני יכול להוסיף תשובות, יכול לערוך את כל השאלות שבחרתי, למחוק שאלה או לבחור אם זה חובה או לא חובה, אבל מה שרלוונטי לנו זה ללכת כאן אל התשובות, אל התגובות. אז הנה, סך הכל אנחנו יכולים לראות כאן שיש לנו שתי תגובות, ויש לנו גם כאן חלוקה, ליאור וייץ ענה ושלומי כהן ענה. והנה למשל השאלה איזה יום בשבוע אתה הכי אוהב, 50% ענו יום ראשון ו50% ענו יום שישי. מקצוע מועדף על לימודים עליך, גם כאן יש לנו בחירה של 50%, וכאן ממש יש לנו כאן סטטיסטיקה לגבי מה אני אוהב לעשות אחר הלימודים. בואו נמלא רגע שאלון נוסף רק כדי לראות יפה יותר את הסטטיסטיקה. אז מה אני אוהב לעשות אחר הלימודים, אני אבחר לעשות הפעם הכל. מקצוע מועדף, נבחר שוב חינוך גופני. יום מועדף, נבחר יום שני. והפעם מי שעונה על השאלה זו אופיר. ונעשה שלח. יופי, ואם נחזור עכשיו כאן לתגובות ונעשה לזה, נסגר רגע את הדפסים ונפתח את זה מחדש, אז הפעם נראה התפלגות הרבה יותר יפה. הפעם נראה שחינוך גופני כבר 66% אוהבים, וכאן גם נוכל לראות מה אני אוהב לעשות אחר לימודים, נוכל לראות כאן התפלגות יפה יותר. סטטיסטיקה ממש יפה, איזה יום בשבוע אני הכי אוהב 30, שיש לנו למעשה 3 ימים בחרנו, אז זה שליש. והנה שלושת התלמידים שענו על השאלה הזו. אפשר ליצור גיליון אלקטרוני אם אנחנו מעוניינים, זה פחות רלוונטי, אבל אפשר לשחק כאן עם הרבה מאוד כלים שנותנים לנו. אפשר גם להוריד את כל הנתונים לאקסל. זהו, כך נראה שאלון גוגל, מאוד פשוט להכנה. שיהיה לכם בהצלחה.